שלום לכולם, אנחנו היום כאן ב-TNT Boys, נראה לכם איך להכין תותח מ-TNT. אז המצרכים הדרושים הם בלוק פרקט, כפתור, מים, TNT, רפיטר, רדסטון וחצי בלוק של TNT. אז אתם שמים בלוק אחד ואתם שמים מים איפה שאתם רוצים שירה TNT. אתם רוצים שירה לפה, תשימו את המים פה. אנחנו רוצים שזה ירה לכיוון העיר, אז נשים פה. אתם רואים? עכשיו אתם לוקחים את הבלוק של ה-TNT ומתחילים לסיב מסביב, רק מסביב. אתם רואים איפה שאתם כיוונתם? שימו מסביב. ככה בצורה כזאת. את זה אל תחסמו, שימו מסביב לזה, ככה בצורה כזאת. רגע. ופה בסוף, סליחה איפה שזה, שימו את החצי בלוק. אתם רואים ככה. ומפה תמשיכו כרגיל. ככה, פה, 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 פה. הנה. רגע, אוקיי. עכשיו פה אתם עושים עוד בלוק אחד, ופה אתם שמים כפתור. אוקיי? עכשיו, פה רדסטון, אתם רואים אחד רדסטון במרחק מהכפתור, כך שזה ידליק אותו, אתם רואים? ואז רפיטר אחד מתוח עד הסוף. ואז עוד רדסטון, ועכשיו לפנות ימינה. ככה, רפיטר מתוח עד הסוף. אתם רואים? וככה ממשיכים. עד שמגיעים, ככה, כולם תשימו את המתוחים עד הסוף. ככה 7 רפיטרים, תספרו 7. הנה, עד שמגיעים לפה. פה אתם שמים רדסטון אחד, ומתחילים לעלות ככה. הנה, פה גם רדסטון. ושמים פה TNT. ככה. אוקיי? את זה לא חייב. את האלה שמתחת, אבל לא משנה. עכשיו אתם לוקחים עוד פעם את הרדסטון ושמים מסביב. אוקיי? עכשיו, אתם לוקחים TNT, שמים אחד פה כל פעם, וגם איפה שכל המים. אבל שימו לב, אתם שמים עד לפה, את זה בחיים אל תמלאו. עוד מעט נראה לכם מה יקרה מי שממלא את זה. ואז פשוט מאוד אתם באים, לוחצים על הכפתור, וזה נדלק. שימו לב עכשיו איך ה-TNT יעוף. אוקיי? שנייה, הייתה איזה תקלה. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. הנה, שמנו בטעות 8. נהרוס אחד. הנה. עכשיו בואו נבדוק. נשים שוב TNT. וגם פה. אוקיי, בואו נראה עכשיו. לאט לאט עובר, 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 עובר. והנה, ה-TNT עף. והתפוצץ שם. הנה, אתם רואים? איפה שהחור. אז ככה מכינים, מקווים שנהנתם. וכל פעם שאתם... והנה, עכשיו אנחנו נראה לכם מה יקרה מי שממלא פה. הנה, אני כמו הדפוקים האלה, בא, מכין, שם פה ופה. תראו עכשיו מה קורה. הנה, עובר, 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 ראיתם? טוב, אז מקווים שנהנתם, מקווים שזה ישמש אתכם. יאללה, ביי.